אני לנה מיינארט, ואנחנו עומדים בכניסה ללונה פארק שלי. כן, זה לונה פארק שבניתי, והיום אנחנו ממשיכים לבנות אותו ביחד. לפני שהתחלתי לצלם את המשחק, עמדתי כאן במשך איזה 20 דקות, כדי שיהיה לי יותר כסף בארנק. ואנחנו צריכים יותר כסף כדי שנוכל לקנות יותר מתקנים, כדי שנוכל לקנות יותר אטרקציות. אז הנה, אתם רואים? כל האנשים האלה לא מזמן חזרו מרכבת הרים. ולמה אין פה תור? למה יש פה רק בן אדם אחד שרוצה לעשות נגלה? זהו? זה כאילו, זה כל מי שיהיה פה? טוב, אז בהצלחה שיהיה לך. אני בטוחה ב100% שאת ממש תהני מהנסיעה. ולמה אף אחד לא קונה כובעים של מכשפות? מה, סתם שמתי לכם את המתקן הזה? בואו נבדוק מה הסטטיסטיקה. רק 8 אנשים קנו כובעים? למה אבל? זה אחלה כובע. מה, כאילו אף אחד לא רוצה שיהיה לו כובע כזה? תסתכלו, תסתכלו על הלונה פארק של השכן שלי. אימאלה, איזה ענק, איזה גדול. טוב, אולי היום נקפוץ לראות מה יש לו שם, כדי להתרשם. ואחר כך לבנות משהו בסגנון גם בלונה פארק שלנו. כי כמו שאתם רואים, רכבת הערים שלי היא לא הכי גדולה בעולם. כן, היא ממש מגניבה. וגם רואים שהאנשים האלה נורא נהנים מהנסיעה. טוב, אני לא הולכת להפריע לכם, כי אני לא רוצה שאתם תדרסו אותי. טוב, אז מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? בפרק הקודם הבטחתי לכם שאנחנו נקנה להם דוכן עם בלונים. כי כל האנשים האלה 100% רוצים להסתובב כאן עם בלון ביד. ושאלת היום, מה אתם מעדיפים? להישאר בלונה פארק חודש שלם, או בחיים לא ללכת ללונה פארק? הצבעה בתגובות למטה. אז איפה קונים אותו? איפה יש לנו בלונים? הנה! וואו, 2500! טוב. אין בעיה, הוא כן עולה לא מעט כסף, אבל אני רוצה שתהנו. אני רוצה שיהיה לכם פה הרבה דברים מגניבים בלונה פארק. טוב, וגם כדי למלא את הפס הזה, את הפס הריק הזה, בואו נשים להם גם כמה קיוסקים. זה עם השתייה, כי הם כל הזמן מתלוננים שהם צמאים. אין לי מושג למה, כי כמו שאתם רואים, יש לי הרבה כאלה. גם כדי שאף אחד מהם לא יהיה רעב, נשים להם פיצה וגם גלידה. ומה עוד? מה עוד נשים להם? פופקורן? המבורגר? אולי פירות? סתכלו! אין לנו פה קיוסק עם סלאשי, כלומר קיוסק עם ברד. חייבים לתקן את זה. טוב אנשים, קחו. הנה אתם רואים? עכשיו תוכלו לקנות גם ברד. ויאללה, שיהיה להם גם צ'יפס. כי כולם אוהבים צ'יפס, אני ממש אוהבת צ'יפס. יאללה, עכשיו אף אחד מכם 100% לא יישאר רעב. סתכלו, סתכלו עליו, נו איפה ברחת? איך קוראים לך? נתניאל. הוא קנה בלון! וסוף סוף אנשים התחילו לשים כובעים של מכשפות. מגניב! סוף סוף יש לנו פה תנועה. איזה כיף! ועכשיו, כן, ממש עכשיו, שימו לייק לסרטון. באמת, תסתכלו, אנשים מבזבזים כסף, הם קונים אוכל וגם עומדים בחושך. כי כן, עדיין יש לנו בעיה עם תאורה. אבל מה אני אעשה? אכלס, אני יודעת מה אני יכולה לעשות, אני יכולה לשים להם פנסים. טוב, בסדר, שכנעתם אותי, הנה, אתם רואים? מי צריך פנס? מי רוצה שיהיה לו פנס? איפה אני אשים לכם אותם? כאן? אפשר לשים את הפנס? אז איפה אפשר לשים אותו? כאן אולי? אבל אם אני שמה לכם את הפנס בשביל הוא כאילו לא הולך להפריע לכם? טוב, נשים כמה. כדי שהם לפחות יראו מה הם קונים. לא, זה לא מפריע להם, אחלה! מצוין! אז הנה, קחו עוד אחד. עכשיו הם מתלוננים שאין להם פחי זבל. אין בעיה, עכשיו יהיו. או, אפשר לשים את הפנסים הקטנים האלו. בעצם אי אפשר. טוב, קבלו ביטול. בסדר אנשים, קחו פחים. אז בבקשה, אל תזרקו זבל על הרצפה, טוב? בסדר? בסדר אני שואלת אתכם? אחלה, כל הכבוד לכם. יאללה, ויש לנו 38,000 דולר. וגם מלא זבל על השבילים. אז רציתי להגיד שאנחנו כבר הולכים לקנות אטרקציות, אבל לא! לפני הכל אנחנו צריכים לעשות פה ניקיון, כי אף אחד לא ירצה להישאר בלונה פארק שנראה כמו מזבלה. כן, אתם הפכתם אותו למזבלה, אבל אני יודעת ב100% שתרצו לברוח ממנו, אם הוא ייראה כזה מבולגן וכזה מלוכלך. טוב, נקי, הכל בסדר, אחלה. יאללה אנשים, במה אנחנו הולכים לפרגן לכם? מה הייתם רוצים שיהיה לנו? כן, לפני הכל היינו רוצים שיהיה לנו בוקר. אמרתי לכם, אני שונאת לילה, כי בלילה לא רואים שום דבר. קשה לבנות באמצע הלילה. אז אולי כדאי לנו להמשיך למלא את המקום בפנסים? טוב, זה מה שנעשה, זה מה שנעשה. הנה, אתם רואים? עכשיו זה יראה בדיוק כמו באור יום. אולי כי התחיל הבוקר. טוב, בסדר. אז רצינו לבנות מתקנים. יש לנו כבר את המגלשה הזאת. יש לנו שני המגדלים. אטרקציית טורנדו. אטרקציית טבעות. את
את הספרים האלו שאני משום מה עדיין מחזיקה ביד. הנה, יש לנו אותם כאן, ואנשים נורא מרוצים מהם. אבל מה שעדיין אין לנו זה הגלגל הענק. כן, חסר לנו אותו. ואם אנחנו רוצים שיהיה לנו הלונה פארק הכי מקסים והכי יפה והכי טוב בעולם, אנחנו חייבים שיהיה לנו את הגלגל הענק. והוא עולה $16,000. בפרק הקודם לא היינו יכולים להרשות אותו לעצמנו. אבל היום הכל השתנה. היום יש לנו מספיק כסף. אז איפה אנחנו הולכים לשים אותו? איפה? כאן אולי? לא, אנחנו צריכים שיהיה לנו מעבר. אז יאללה, בואו קודם כל נשים מעבר. הנה, זה הרצפה. הנה אנשים, אתם רואים איזה קטע? עוד נת יהיה לכם פה הגלגל הענק. כלומר, עכשיו, כן, כי עכשיו אנחנו הולכים לשים אותו. יאללה, קונים. מגניב! אז זאת תהיה הכניסה, זאת תהיה היציאה, וכדי שאנשים יוכלו להיכנס וגם לצאת אחרי זה, אנחנו צריכים לחבר אותו עם השביל. יאללה, הנה. השביל כבר הרבה יותר רחב ממה שהוא היה. זהו, עכשיו אתם 100% תוכלו לגשת לפה. וכדי שתוכלו לעשות את הנגלה הראשונה שלכם, אנחנו צריכים לשים אותו על אופן. נו, איך קוראים לכם? אדיסון, ג'ייזי, גלורה, אבדיאל. אתם מוכנים להיכנס? כן, סתכלו! יש לנו את הלקוחות הראשונים שלנו! יאללה, גם אני הולכת לעשות איתכם נגלה, גם אני רוצה לנסות את המתקן הזה בפעם הראשונה. נו, התחלנו! אנשים, התחלנו! יואו, איזו התרגשות! רק למה אנחנו כמעט שלא רואים שום דבר? 100% שהייתי צריכה להתיישב על הספסל שממול, כי אני לא ממש רואה מה קורה כאן. רגע, נתקענו! נתקענו, אנשים, נתקענו! אימאלה! יואו, איזה פחד! לא, הכל בסדר. הכל בסדר. הוא המשיך להסתובב. יואו! תראו עד כמה גבוה אנחנו, וואו! זה באמת נראה ממש יפה. תסתכלו, השכן שלי עזב! זה שהיה לו את הלונה פארק הענק. טוב, כנראה שלא נוכל לבקר אצלו. ואנחנו יורדים. כן, אנחנו יורדים למטה. וזה עדיין נראה ממש מעניין. טוב, כמעט סיימנו את הנסיעה. זהו, אז אני יוצאת. יצאתי. למה אין פה תור? למה לא כל האנשים רוצים לעשות נסיעה על גלגל הענק? ולמה כולכם זרקתם פה זבל? תגידו לי, למה? למה עשיתם את זה? אימאלה, כנראה שאני צריכה לקנות יותר חדרי שירותים? לא, זה לא שלולית, זה נייר. אוקיי, בסדר. אז זאת אומרת שאין לנו בעיה עם חדרי שירותים. נכון, אמליה? נכון? נכון. אבל כן יש לנו בעיה עם פחי זבל. טוב, עדיין יש לנו עוד $25,000 בארנק. אז מה אנחנו הולכים לקנות? מה? במה אנחנו הולכים לפרגן להם? בואו נראה, בואו נראה מה יש לנו כאן. אולי את המתקן הזה? כן, אחלה. מה זה הייתי רוצה לקנות אותו? אבל הוא תופס כמעט את כל המגרש. וגם סתכלו על המחיר, כמעט $20,000. אז אנחנו הולכים לבזבז כמעט את כל הכסף שיש לנו. טוב, אז מה עוד יש לנו? את המטוסים האלו? תכלס הם די דומים למתקן הזה, אבל זה לא אומר שאנשים לא ייהנו ממנו. מה עוד? מה עוד יש לנו כאן? רגע! הבנתי! זה עם סירות! ראינו אותו אצל אחד השכנים שלי באחד הפרקים הקודמים. וואו! מגניב! אני כן רוצה שיהיה לי את המתקן הזה. השאלה, איפה כדאי לנו לשים אותו? תסתכלו, אם אנחנו שמים אותו כאן, הוא חוסם לי את המעבר. אז איפה נשים אותו? או, רגע, אולי בצד השני. מה אתם אומרים? כאן זה יותר טוב? לא ממש, כי הוא לא נכנס לשם. יש לנו בעיה. אנחנו לא מצליחים למקם אותו בלי שהוא יחסום לי את הדרך. רק כאן בפינה? אבל אף אחד לא יגיע לפה. זה נמצא די רחוק. טוב, בינתיים נוותר עליו. מה עוד יש לנו? את הקרוסלה הזאת. וגם את הסירה! הנה, זו אטרקציה קלאסית. כן, בכל לונה פארק חייב שתהיה סירה כזאת. אז נקנה אותה. שמעתם אנשים? עכשיו אנחנו הולכים לשים אותה. כדי שתוכלו ליהנות. נשים אותה כאן, סבבה? יאללה. כאן הינו, ואיפה הכניסה, איפה היציאה? 100% שכאן נכנסים וכאן יוצאים. יאללה, פתוח, תיכנסו, תהנו, אבל אני בינתיים לא הולכת להצטרף אליכם, כי אני שוב פעם צריכה לדאוג שיהיה לנו פה תאורה, כי כמעט שלא רואים מה קורה כאן, בכלל לא רואים. אז הופ, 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 יופי, גם כאן נשים כמה פנסים, זהו, עכשיו המצב הרבה יותר טוב ממה שהיה. אבל רגע, למה אף אחד לא עולה על הסירה? מה קרה? מה אתם כאילו לא אוהבים אותה? אתם לא נהנים ממנה? למה אבל? למה?
טוב, אבל ממה שהם כן נהנים זה מהאוכל. איזה כיף שהם קונים אותו כל הזמן. כי כמה שיותר אוכל הם קונים, ככה יותר כסף הם משאירים אצלנו בקופה. וככה יותר דברים אנחנו יכולים לבנות בסוף. טוב, אז נשים להם פנסים גם כאן ליד השולחנות, כי הם בקושי רואים מה הם אוכלים כאן. וגם מהצד השני. יופי! אז מה אתם אומרים, אנשים? מה אתם אומרים? האם אתם מרוצים מהלונה פארק שלי? 100% שהם כן מרוצים, כי יש לנו כבר 85 אורחים. כן, כל האנשים האלה הגיעו כי הם באמת נהנים מהלונה פארק. כולם קונים בלונים, כולם קונים כובעים, כולם זורקים זבל בפח זבל. וכן, יש גם כאלה שזורקים זבל על הרצפה. ובואו ננסה לתקן את זה. בואו ננסה להוסיף להם כמה פחים. כי אולי זה מה שהולך לשפר לנו את המצב. מה אתה מתלונן? הוא מתלונן שאין לנו פה שירותים. מה אתה כאילו לא רואה? יש לנו פה 3 חדרי שירותים. אז תיכנס, תהנה. הנה. עוד פח זבל אחד ועוד אחד. כאן באמת יש לנו בעיה איתם. כי יש פה יותר מדי זבל. טוב, אנחנו צריכים לעשות עם זה משהו. אז מה נראה לכם? הגזמתי? אולי הגזמתי קצת עם הפחים? יכול להיות. אבל הרבה פחים זה יותר טוב מלא מספיק פחים, נכון? טוב, אנשים ממשיכים לעלות על הגלגל הענק. הם ממשיכים להיכנס לסירה. אחלה. זאת אומרת שהם באמת ממש נהנים מהאטרקציה הזאת. וואו, והלונה פארק שלנו נראה ממש יפה וממש רציני. אז עכשיו, מה אנחנו הולכים לעשות עכשיו? נקנה להם גם את המטוסים האלו? מה אתם אומרים? אחלה אטרקציה, אז למה לא לקנות אותה? אז הנה, נשים אותה כאן. הכניסה, היציאה, ושבילים כדי שתוכלו לגשת לשם. וכאן יהיה לנו מעבר לאזור הזה. וכדי שהוא לא יירג, בואו נבנה להם שם עוד מתחם אוכל אחד. כי כמו שאתם יודעים, הם נורא אוהבים לאכול. אז בואו נפרגן להם. הנה אנשים, עוד מעט תוכלו ליהנות מההמבורגר שלכם גם כאן. רגע! לא שמנו את המטוסים על אופן. אז הנה, בבקשה, תיכנסו. תיכנסו, תהנו. מקווה שיהיה לכם כיף. עוד מעט כשיהיה לילה, נקנה עוד כמה פנסים. אבל לפני שהלילה התחיל, נקנה להם קיוסקים. כן, קיוסקים וגם שולחנות. פיצות, המבורגרים, כי הבטחתי להם שיהיו לנו כאן המבורגרים. גם פירות. קפה כמובן, אי אפשר בלי קפה. גלידות, צ'יפס, קיוסקים משקאות. אולי גם קיוסקים כובעים? כן, 100%. חייבים לשים להם גם קיוסקים כובעים וגם כמה חדרי שירותים, איזה 3 אולי. כדי שבטוח יספיק לכולם. וביציאה מהשירותים נשים להם גם בלונים, כובעים של פיראט, כובעים של מכשפות. יש עוד משהו? יש עוד משהו מעניין? בעצם לא. סבבה. איפה קונים שולחנות? אני לא זוכרת. פעם כבר קנינו שולחנות. אבל איפה מצאתי אותם? הנה! אז תראו איזה קטע, תראו איזה יופי! איזה שולחנות מגניבים מצאתי לכם! נשאר רק למלא את הכל בשבילים, אחרת הם לא יצליחו להיכנס לפה בכלל, כן, הם ייתקעו. ואם אף אחד לא יצליח להיכנס לפה, אז למה בנינו את כל היופי הזה? כמו שאתם רואים, אתם יכולים להיכנס, יאללה אנשים, תתחילו להיכנס, תתחילו להתרשם, זהו? אתם באים? כן, תסתכלו, הם באים. הם באים, מה אתם הולכים לעשות? הם באים לקנות פיצה. כל הכבוד לכם. הנה, קניתם פיצה. למה אתה מתלונן? מה קרה? הוא מתלונן שהוא רעב. לפני שנייה קנית פיצה. בעצמי ראיתי, אז למה אתה משקר? שקרן. ושוב פעם התחיל הלילה. אוקיי. אנחנו לא ממש אוהבים לילה, כי אנחנו עדיין ממש מסתפחים עם פנסים, כן, עם תאורה. אבל מהצד השני זו גם אחלה תקופה. כי מה זה כיף להיות בלונה פארק באמצע הלילה, רק תראו איזה יופי, איזה כיף. כולם מסתובבים, כולם נהנים, כולם עולים על הקרוסלה, כולם עושים נגלות באטרקציות. הרבה אנשים הגיעו לעשות את הסיבוב שלהם בגלגל. הנה, כאן כולם מתנדנדים בסירה. קיצור, אמרתי לכם, נורא כיף. ולמרות שקניתי להם הרבה פחי זבל, הם ממשיכים לזרוק אשפה על הרצפה. אנשים, אתם נורא בעייתים. אם תמשיכו ככה, אני אתחיל לגרש אתכם מהפארק שלי. אני אומרת לכם ב-100%, כי זה לא מקובל עליי. ממש לא. אז תחשבו מה אתם עושים עם החיים שלכם. אגב, אנחנו צריכים גם להתחיל לדאוג לעיצוב. כלומר, להתחיל לקשט את הלונה פארק שאנחנו בונים. כי כן, יש לנו כבר הרבה מתקנים. יש לנו אפילו גם הרבה פנסים. אבל עדיין אין לנו קישוטים. כמעט שאין לנו קישוטים. וחייבים לתקן את זה. אבל נעשה את זה בפרק הבא. ובינתיים, תצפו בסרטונים האלו, תירשמו לערוץ, וניפגש איתכם ממש בקרוב. ביי ביי.